שלום, וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה נשמע? תודה שבאתם, תודה שאתם איתנו, תודה, הייתי קצת חולה בקורונה, והיה חג וחול המועד, ואל תשאלו, ולא התראינו, וסוף סוף אנחנו ביחד, ברוך השם, תודה לשם במרומים, שחיבר אותנו ביחד, מה שלומכם? תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! טוב לי, כן, בסדר. מה נשמע? תגיד, יש לי שאלה לך, אפשר לפתוח את זה כאן? כן, תפתח הכל מה שאתה רוצה, it's a free country. עבדתי איתך בכנסת, עבדתי איתך פה. כל מקום שאני עובד איתך קורה לי משהו רע. למה, מה קרה? פעם פיתורים, פעם בידוד. אני מפחד כבר מה יקרה בהמשך. שהכנסתי אותך לבידוד? מה אתה מדבר? דיברתי שם לעצמי, ראיתי סרטונים ביוטיוב של דולפין רוקד לנגינת קלרינט. היה לך קשה? היה קשה, היה קשה. כן? כן. אוקיי. אבל עבר נגמר. טוב, אני מתנצל. לא, האמת שלא היה לי עליך הקפד, אפילו לשנייה. יישר כוח, תודה. יקי אדמקר! מה קורה, יקי? בסדר, מעולה. תראה על מה הוא מתבחן פה, על בידוד. שנינו היינו חולים במשך תקופה. אתה שוכב במיטה עם שיעולים כאלה שאתה מתקשר. היה לך שיעול קשה? וואו, 3 ימים שאתה כמעט לא מתפקד, לא קם מהמיטה. מה אתה מדבר? אבל אחרי זה, גיבור כאריה, ברוך השם. מתי זה היה כל האירוע הזה? חודש אחורה בערך. די. כן. טוב, ברוך השם שאתה איתנו, בריא ושלם. אתה עוד מוצל מהמגזר החרדי פשוט. די כבר, נו, אתם מפכים אותנו לאיזה שהם חייזרים שכל היום מדברים עליהם. כולנו אחים. ובתל אביב, העיר הכבושה, נמצאים איתנו שניים. אופיר דיין, מה העניינים? אופירוש, מה נשמע? ערב טוב, מה שלומך? כיף להיות פה. בסדר, באת בגופייה, כאילו זה לא ערוץ מורשת, אבל שטויות, נעבור על זה, נחליק את זה, כאילו לא ראינו. אתה מביא אותי על תקן החילונית, זה מה יש, מה לעשות, שלמים את המחיר. מה קורה? מצוין, מה שלומך? אפוקליפטי פה, ריק ממש בתל אביב, מי היה מאמין? מה, אין שמאלנים שמפגינים? אולי אפילו יהיה חנייה, מי יודע? אין שום הפגנות ושום דבר, כאילו, בהבימה שם? חכה עוד מעט, ביבי, יגיד איזה משהו, יצא את איזה ציוט, יתחילו להאסף פה, נעדכן. אוקיי, ובפינת השמאלני, עמוקה ועמוקה, נמצא איתנו אחד היחיד שהדבקתי אותו בקורונה, אורי זקי, חתיך השמאל. מה העניינים? זהו, ככל הנראה, מה שנקרא ככל הנראה, אני לא זה, אבל בוא נגיד 99%, כי סתם, כי אני לא פוגש אנשים בבידוד, בסגר הזה, אני מקפיד מאוד על הנחיות הממשלה, ובוא נעינון, יש בינינו עכשיו קשר גנטי לכל החיים, גמרנו. אין מה לעשות. לנו, יש בינינו... אני גאה, זהו, תקשיב, גמרנו. אתה הרי משלנו, אתה בא מבית ימני, אתה מזרחי. תגיד שהדבקת את השמאלני. אתה שלנו, אתה יהודי, מניח תפילין. בוא, אורי, כל הזה. חיפש 4 תמינים מהבידור. הברשה, תחזור הביתה. אני בבית וטוב לי, אבל אני רק רוצה להגיד שברוך השם באמת, זה, חוץ מהפחד הפסיכולוגי שהיה, שפתאום הייתי בטוח שאני הולך להיות שלילי, הלכתי להיבדק בשביל להיות מהמהדרין של המהדרין, הפוזיטיב הזה, לא ישנתי איזה לילה שניים, חוץ מזה שום תסמין, שום כלום, אבל קחו את זה ברצינות, כי זאת מחלה מסוכנת, ולא כולם עוברים אותה ככה. ישר כוח, שום תזהרו. תסמין, בן כמה אתה? 46 מחר. מחר 46. אז זה אומר שאתה בריא וכוחך במותניך, יפה, ברוך השם. טוב, תשמעו, אנחנו גם בירושלים, בגלל הקורונה, אנחנו גם בירושלים וגם בתל אביב, תרגישו שם חופשי, בעזרת השם שיעבור בשלום ושיהיה לנו בהצלחה, אם זה בסדר מבחינתכם, ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. לא שומעים אותך. לכן מה שצריך לעשות זה שמישהו פה יגדל ביצים ואומץ, ופשוט יגיד את האמת. האמת זה שלמרות שמה שכתוב בתקנות הוא בעייתי, אנחנו לא נאכוף. וכל מי שרוצה להתחתן עד 20 איש, שיתחתן. תשנו, היה לכם שבועיים. גם שבועיים הבנתם שזה בעיה, איתן. שבועיים אתם מגרבצים. שבועיים הבנתם שיש בעיה, ואף אחד לא שינה את התקנה הזאת. טוב, בסוף זה עובד, הסגר עובד, המספרים יורדים, ברוך השם. ביבי צדק, זה מה שרציתי להגיד. פליישמן, בבקשה. הפתעת אותי עם התובנה העמוקה הזאת. מה, אני אמור להתייחס לילד או לקורונה? אני יודע, לא יודע. כאילו, חלק אמרו שעושים לה הנחות בגלל שהיא אשכנזייה, חצי אשכנזייה. מי, לילד? אז לא נכנסים בה לדיבורים שלה על המגרבצים. אני חושב שזה הרבה יותר גרוע מזה. בשביל הילד לפחות. פשוט כבר פחות מעניינת בני אדם, כאילו, מה היא אומרת. ואולי גם בגלל... אני חושב שזה פעם ראשונה שאני רואה את הילד שקד על המסך, אפילו טיפה מאבדת את הקור רוח שלה, את מה שהיא רוצה להגיד. אבל הם עולים בסקרים, למה? מה קרה? הכל מצוין, בן אותו לבסקרים. היא אומרת בדיוק מה שהיא רצתה להגיד, והדובר שלהם קצת הלך אחורה, אבל היא חסרת אחריות.
עם כל הכבוד, היא חסרת אחריות. למה? למה? כי תרגיד, מה את מציסה את האנשים? שנייה עם חתונות. חתונה זה לא אירוע שהוא בלתי ניתן לתחייה, ושאי אפשר להסתדר איתו ולעשות אותו בקטן. זה יכול להידחות קצת. אותי אגב לימדו שחתונה זה הפחות חשוב. אנשים רוצים להתחתן, ידחו את החלק, כאילו... לא, תתחתן ברבנות, או איפה שאתה רוצה להתחתן, מה שבא לך, ותעשה את המסיבה ברגע שיהיה אפשר. סליחה, פלשמן, עם כל הכבוד, אני לא חושב שיש הבדל בין קיום הפגנות במרחב הפתוח, 20 אנשים, לבין קיום תפילות, לבין קיום חתונות. אם אפשר הפגנות ותפילות, אז אפשר גם חתונות. הפגנות. מה קרה, מה ההבדל? לא הבנתי, בחיבוקים אנשים שגרים אחר. רגע, שנייה. אורי, כן, אורי, בבקשה. קודם כל, ידעתי שנגיע להפגנות. תבואו שנייה אחת, בוא נלך צעד אחורה מההפגנות. איילת שקד, לדעתי, היא וסמוטריץ', נראה לי שהם נחוצים מזה שבנט מתחיל לקבל גובה בסקרים. אני לא יכול להסביר את זה, כי יש פה קו שהוא הפוך לחלוטין משל בנט. קודם כל, לגבי החתונות, אנחנו יודעים שבאירועים היו אירועי הדבקה מאוד מאוד גדולים, אגב, בעיקר במגזר הערבי. אבל אורי, זה במרחב הפתוח, זה במרחב הפתוח, אין שום... לא הבנתי, מה ההבדל בין זה לבין הפגנות? זה לא משנה אם נאספים בשביל חתונה, בשביל הפגנה, בשביל ארוחת צהריים, או בשביל פגישה עסקית. אם מותר לאסף 20 איש, זה לא משנה מה 20 איש האלה עושים. אבל למה אנחנו בכלל נוגעים בעניין עצמו? מה פתאום איילת שקד פתאום עכשיו מתנהלת כמו מישהי שנשמעת חסרת אחריות, עם מילים מוזרות, זה מצטרף לזה שסמוטריץ' מתחיל לדבר כמו מיקי זוהר, וזה שונה לחלוטין מהקו של בנט, שלא קורונה לא מעניין. מה הבעיה במיקי זוהר? לא הבנתי. נגיע לזה כשנדבר על אייל ברקוביץ' ומשפחות הפשע, אבל שנייה, שים רגע בצד את מיקי זוהר. כן. מיקי זוהר ובנט זאת לא אותה אג'נדה. בגלל שהוא מזרחי, אז הוא לא בסדר. אח שלי, אני מזרחי, מותר לי להגיד גם. אבל לא אני קשור לזה שהוא מזרחי. אני אגיד לכם משהו, אני חושב שכל הסיפור הזה, ינון... כל הסיפור, ינון, עם הסגר, הוא סיפור הרי מטורף. היום בבוקר זו הייתה הפעם הראשונה, מזה תקופה ארוכה, שאנחנו רואים נתונים שמעידים על איזושהי ירידה מסוימת בתחלואה, וגם משבת האחרונה, בגלל שרוב הציבור החרדי... לא, זה כבר כמה ימים שרואים תהליך. בסדר, אבל ירידה דרמטית. אנחנו רואים איזושהי מגמה. ישר אתה רואה את כל חברי הכנסת, כמו שפלשמן אומר, חסרי אחריות, בואו נחזור לפתיחת שנת הלימוד, בואו נפתח מחדש את הלימודים, בואו נעשה חתונות. עכשיו אני אגיד לך, יש בעייתיות שהממשלה צריכה לתקן עם העניין הזה של החתונות. לא יכול להיות שהפגנות ותפילות כן וחתונות לא. אם אתה עושה קיום... אוקיי, אני רק מזכיר לכם... צריך כלל שלא קשור לפעילות מסוימת. שנייה, קודם כל, העדכונים מהערב היא שנתניהו כנראה מאשר... שנייה, אופיר, שנייה. נתניהו כנראה מתיר להחזיר את ההפגנות לבלפור. עד היום שמענו שאת כל המשק הוא סגר בגלל ההפגנות. עכשיו הוא אומר, יאללה, שיחזירו את ההפגנות. בואו נשמע מה הוא אמר. יש לי הסבר לזה. בסדר, בואו נשמע. כן, ברור. אני מתחיל עכשיו דיון עם צוות השרים לקראת ההחלטה החשובה מאוד בקבינט הקורונה ביום שלישי. אני יודע שהסגר הוא קשה לכולנו, אבל אני בטוח שרוב הציבור מבין היום שההחלטה שהובלתי על סגר הייתה הכרחית. היא הצילה אותנו מעלייה גיאומטרית של תחלואה, של תמותה, של חולים קשים, ועדיין מוקדם מדי לברך על המוגמר. יש סימנים ראשונים של הצלחה, אבל אנחנו צריכים עוד כמה ימים כדי לבחון את זה, וגם אז היציאה תהיה מודרגת, היא תהיה אחראית, היא תהיה זהירה. כן, אורי, מה רצית להגיד לגבי ההפגנות? אני אגיד לך משהו. לדעתי נתניהו הבין מה קרה פה. התומכים שלו לא מתלהבים מההפגנות בלשון המעטה. אבל בניגוד לטוויטר ולפייסבוק, רוב האנשים רואים שהוא כל כך הרבה התעסק בהפגנות ונסה ככה, העלים עין ממה שקורה במוקדי תחלואה אמיתיים, והבינו שהוא לא באמת מתעסק בקורונה, אלא בנושאים האישיים שלו. אני חושב שנתניהו, יש לו את האנטנות, הוא הבין מה קורה פה, ואתה לא תשמע יותר על ההפגנות, אתם לא מעודכנים, ינקי לא מעודכן. ההפגנות הולכות לרדת מסדר היום של נתניהו בתקופה הקרובה, כי זה מה שגורם לו לצלול בסקרים. שוב, לא ההפגנות עצמן, אלא העובדה שהוא השקיע את כל מרצו בהן. אני חייב לומר משפט. אני חושב שזו בושה וחרפה שנתניהו, בדיון הראשון שהוא מדבר על איזשהו שחרור של משהו בתוך כל הסגר המטורף הזה, מדבר על ההפגנות. מדבר על ההפגנות. רגע, יש לך את העסקים הקטנים. אתה ראית את התמונות ואת התיעודים בימים האחרונים של העסקים הקטנים, איך אנשים נאנקים, אומרים, אנחנו הולכים לאבד את הפרנסה שלנו, שאנחנו מנסים להרים אותה במשך עשרות שנים. תן לי יחס של 80
בבוקר. ואז נתניהו בא ואומר, הפגנות. לא ראיתי מה זה רלוונטי בכלל. וגלים פתוחים. אבל אפשר להגיד עד מחר. בסוף כולם מדברים רק על הפגנות. ומשדרים חיים ממקומות של עסקים קטנים. אל תבלבלו את המוח. התקשורת פה בסופר קמפיין. כל מה שהיא מתעסקת בו זה הפגנות. ברור שגם הפוליטיקאים יתעסקו בזה. מה יקרה? 80% מהשידורים האקטואליה בחודשים האחרונים זה הפגנות. נתניהו מקבל את ההחלטות שלו. לא, לא, נמאס. אוקיי, טוב, הנה ההפגנות. כל היום ההפגנות, ההפגנות. זה לא יאמן כמה מהנדסים לנו את התודעה. הפקולטה להנדסת התודעה על שם זהבה גלאון. כן, אופיר, אנחנו איתך. טוב, אין ספק שאנחנו פשוט מדברים על זה יותר מדי, גם כאן, אבל בעיקר בערוצי החדשות הגדולים, במהדורות סוף השבוע, כל היום סופרים אלף איש פה, אלף איש פה, וגם סופרים, אני לא בטוחה כמה הספירה הזאת מדויקת, אבל בכל מקרה, כמו שיקי אמר קודם, אני מסכימה איתו, ב-200%. יש אנשים שנאנקים כדי לשרוד, כדי לקנות לחם. למי אכפת מהם? זה לא המקרה. זה לא המקרה. חלקם כן וחלקם לא. זה לא המקרה. מה לא המקרה? היא לא ההפגנות. אתה מתעסק באובססיביות בהפגנות. ניסיתם למנוע את זה בבלפור, ראיתם פתאום 1,000 מוקדים אחרים. אנשים פה נאנקים ויוצאים החוצה. אבל מי שבאמת, מי שעשה את הטעות הכי גדולה זה נתניהו, שבאמת הנדס עד עכשיו את כל ההחלטות שלו לפי ההפגנות, ועכשיו סוף סוף ירד לו הסימון אחרי שהוא כמעט צוואר לצוואר, כמו שאומרים באנגלית, עם בנט. זאת הסיבה האמיתית. מוקדי ההפגנות הם לא במקומות שאנשים נאנקים בהם, שלא מצליחים לסגור את החודש, ברוב המקרים. מוקדי ההפגנות הם לא בדימונה, והם לא בירוחה, והם לא במצפה רמון. מוקדי ההפגנות הם בצפון תל אביב, איפה שעם כל הכבוד, רוב האנשים לא נאנקים. בתל אביב הרבה מאוד אנשים צעירים גרים ואיבדו את העבודה שלהם, ותלכי לדיזנגוף, ותלכי לאבן גבירול, ותראי את העסקים הסגורים. די כבר עם ההסתה נגד תל אביב. תל אביב אוי, ליבי על תל אביב. הסתה נגד תל אביב. בתל אביב עשרות ומאות עסקים נסגרו. רוב העסקים בישראל הקטנים הם בתל אביב. ההפגנות זה לא על הכלכלה. אנחנו רואים את זה על ההפגנות. רגע, אבל מה זה רלוונטי? נניח, שנייה אורי, נניח וההפגנות הן לא על הכלכלה. העובדה שראש הממשלה מכנס דיון מאז שיש מגמת ירידה בתחלואה, והדבר הראשון שאנשיו דואגים להוציא לתקשורת זה את ההפגנות ולא את העסקים הקטנים. זו הבעיה, לא אכפת לי שהפגנות כן על העסקים או לא על העסקים, נניח ולא בתי כנסת ורק על נתניהו. אבל תשמע, אתה מזכיר את הבתי כנסת? עזוב, שלא יגידו שבגלל שאני חרדי אז אני דואג רק לבתי הכנסת. אני מדבר איתך על העסקים הקטנים. העובדה שהיום בערב הדבר הראשון שמדווח בחדשות מפי אנשי נתניהו, שזה מה שהוא אמר באותה ישיבה, זה לדעתי מעיד על כך שנתניהו עסוק אך ורק בהפגנות גם עכשיו, וזה בושה. אתה צודק ב-100%, כי עכשיו הוא הבין שזה פוגע בזה, הוא רוצה להראות שהוא כאילו פותח את זה. מרכז ושמאלה. רגע. אם הוא לא היה רוצה למשוך תשומת לב, הוא לא מדבר על זה בכלל, לא לאפשר את זה ולא לא לאפשר את זה. עובדה שהוא מדבר על זה, כן, א', הפגנות משרתות את נתניהו, זה בכלל לא שאלה מבחינתו שהוא ימשיך עד מחר. תפסיק על זה ויורד את הסקרים. הפגנות משרתות את נתניהו, 15 מנדטים מאז שהם התחילו ריבד. אורי, אתה רסס טיפתי קצת, בוא תן לי לדבר שנייה. היית חולה עם כל הכבוד. אחי, אני מחוסן ולא מדביק, מה? אני לא יודע, אולי תדביק אותי בדברים אחרים. 3 חודשים הם אוכלים לנו את הראש, לא, אי אפשר לעצור, אפשר לעצור הכל, אבל אי אפשר לעצור את ההפגנות. עכשיו אומרים לכם, תעשו הפגנות, אתם אומרים, אתה עושה את זה, רק כדי שתפסיקו לאכול לנו את הראש, לא מעניין אתכם העסקים הקטנים. מי שהיה מעניין אותו העסקים הקטנים, מה שהוא היה עושה ב3 החודשים האחרונים, זה יושב בבית, ממלא את ההוראות, נותן לתחלואה לרדת, כדי שנוכל לצאת מהסגר, אבל אתם ילדים קטנים ומפונקים, שכל מה שמעניין אתכם זה הכוס שלכם ולא העסקים הקטנים. ועכשיו, טיק תקשורת. טוב, ידיעות אחרונות, אנחנו ננסה לראות פה את כל הזה. היו להם 2 כותרות היום מעניינות, שקצת ביום שישי, שמצביעות על האג'נדה והרוח בעיתון הזה.
על החרדים, הקפות בניגוד להנחיות, כן, הקריאה המקוממת של רבני העיר בני ברק, הקפות בניגוד להנחיות, זה עמוד אחד, בסדר? והעמוד השני, הגיע הזמן שכולנו נצטרף למרד, זה לגבי העסקים. אז זה אפרופו האטיטיוד בתקשורת, כמו שאומרים, כן, האווירה, מישהו רוצה להתייחס לזה? מה יש להגיד, פשיטת רגל של התקשורת הישראלית. אני אשמח להתייחס. נו, כן. כן, כן, בבקשה, בבקשה. לא, אז אני אשמח מאוד להתייחס, כי אני חושב שחלק גדול מההחלטות שממשלת החירום של הקורונה בראשות נתניהו קיבלו, הן פשוט לא הגיוניות. כן, יש בעיה עם הקפות בתוך בתי כנסת, שזה אירוע הדבקה ועם עשרות אלפי אנשים, ולא, בעסקים קטנים, אם מגבילים מאוד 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 את הכניסה להם, ומוציאים כמה שיותר דברים החוצה, שוב, בקפסולות קטנות, זה לא אותו דבר. ולכן יש פה בעיה שההחלטות שהממשלה קיבלה לא מתאימות לטיפול בקורונה. הקפות השניות מסוכנות לקורונה. אפשר להפעיל עסקים קטנים באופן שלא ממוטט את המשק, עזוב, אורי, בחייך, אתה ראית מה קרה בסוף שבוע? אתם ראיתם מה קרה בסופי שבוע בחופי הים בתל אביב? המוני אנשים בחופי הים בתל אביב ובנתניה ובכל מקום בארץ, כאילו אין קורונה, לא מדובר פה לא על עסקים קטנים, ואין ספק שמה שראינו בידיעות אחרונות, וזה לא רק בידיעות אחרונות, זה גם בכלי תקשורת נוספים, ואני אומר לך את זה ככתב חרדי, אוקיי? שעובד בכלי תקשורת חילוני, אני גם חש את זה לפעמים, שאני צריך לריב על כותרות באופן כזה שלא יהיה איפה ואיפה. שפתאום כשמדברים על החרדים, אז זה בניגוד גמור להנחיות, ופתאום כשמדברים על משהו אחר, אז זה בסדר, ובוא נשמע מה יש לכם לומר. בגלל שביבי מפר את ההנחיות, אז אתם הולכים לים? אבל העסקים לא פותחים. וואלה, יופי, קבלו לייק. ככה זה לא עובד. טוב, אוקיי. רבותיי, אני חושב שהם הצינו את כל הנושא הזה של הקורונה, הפגנות, משבר, כל הגלובליזציה, ההתחממות הגלובלית, זה נדבר עוד בהמשך. בואו נצא להפסקונת קצרה של פרסומות, תחזרו אלינו רעננים, כאילו אנחנו פותחים יום חדש. תודה, שלום, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפתשעה עד 10, ובגלל הקורונה אנחנו גם בירושלים וגם בתל אביב, ותהיו איתנו, והכל אחלה וסבבה ומגניב. עדכון, הרב קניבסקי ביטל את הלימודים מחר במוסדות החינוך החרדים. יקי אדם, קיר מילה שלך? אני חושב שהייתה החלטה בתחילת הערב לפתוח, והייתה התערבות בין היתר של השר דרי, שביקש מהבית של הרב למצוא תהליך מול הממשלה, ובינתיים זה הוקפה לכמה ימים. מדהים, מה שלום הרב אגב? יותר טוב. יותר טוב? לא, אני יודע, תשמע, הוא בן אדם בן 92, חולה בקורונה. זה לא סיפור פשוט. מדהים, מדהים. טוב, שיהיה בריא בעזרת השם. יאללה, בואו נמשיך. קלית משרד האוצר קרן טרנר ריאל התפטרה מתפקידה פחות מחצי שנה לאחר שמונתה לתפקיד על ידי שר האוצר ישראל כץ. בהודעה רשמית על סיום התפקיד נאמר כי שר האוצר ומנכ"לית המשרד הגיעו להסכמה משותפת על סיום תפקידה של טרנר בשבועות הקרובים לאור בקשתה האישית. התפטרותה של טרנר מגיעה לאחר טלטלות נוספות שחוו באוצר בחודשים האחרונים. אז התפטרו החשב הכללי וראש אגף התקציבים, כאשר ברקע הוויכוחים הפוליטיים על אישור התקציב. טוב, אם מישהו חשב שהדמוקרטיה מתה, באה היום ההתפטרות של קרן טרנר והוכיחה שעד היום היא הייתה חיה, היום היא מתה. כן, בבקשה, פליישמן. אופיר, את רוצה? אני ראיתי שאת צוחקת שם, שמעתי באוזן. בבקשה, תתחיל, כן. כן, לא, אני חושבת שיהיה מוזר להכחיש שיש בעיה רצינית רצינית באוצר. שלושת הבכירים ביותר באוצר מתפטרים. אני לא חושבת שההתפטרות של המנכ"לית יכולים להגיד שזה בגלל האופי של ישראל כץ, כי הרי עובדת איתו כבר שנים במשרד התחבורה. אני חושבת שיש בלגן אטומי במשרד האוצר, שמאבדים את הידיים והרגליים שלהם בקורונה, ושר שלא כל כך יודע מה עושים עכשיו, ולא מקבלים את דעת. ובמקום לקחת אחריות פורשים, ולצערי זה גם משהו שאנחנו רואים במשרדים אחרים, ולצערי גם אנחנו נראה את זה עם הפרויקטור ועם עוד בעלי תפקידים אחרים, ובסוף מי שסובל מזה זה אנחנו. זה כל האמא שמי בכל. אינון, תשמע רגע את פליישמן ואז תחזור אליי בשביל לקבל את האמת, בבקשה. הוא התחיל לערוך פה את השידור. כן, לא, אורי ביקש אני אשמע אותך עכשיו. הגעתי. משטרות לא יודע איך להגיב לדבר הזה. כן, פליישמן, כן. לא, אני אגיד לך דבר אחד, אני לא יודע למה התפטרה, לא שמעתי אותו מדברת וזה, אבל יש כרגע, המנכ״ל זה גם פחות חשוב, כי זה משרת אמון ואפשר להחליף אותה כשסתם מתחלף. אבל יש כרגע שני תפקידים מאוד חשובים במערכת הכלכלית שהם לא מאוישים, שזה ראש אגף תקציבים וחשב כללי. אוקיי, יש ממשלה, יש שר ימני במשרד,
זה תפקידים שהם חשובים כמעט כמו פרקליט המדינה, לשים שם מישהו עם תפיסת עולם ימנית. אוקיי, אז אני, אין בכלל שאלה שהממשלה בכלל לא מנהלת את האירוע הזה, והפוליטיקאים עסוקים בשלהם, זה כאילו ברור לכל מי שרואה את זה. קרן טרנר היא סוציאליסטית. אבל לפחות כבר תעשו משהו, תעשו משהו, אם כבר נבחרתם בתור ימין, שישרת את הימין לפחות לשנים הבאות, אם אתם כאלה אימפוטנטים. אל תדאג, הם לא יעשו. בדיוק, אתה יודע מה מצחיק... אפשר עכשיו להגיד את האמת? רגע, שנייה, חכה עם האמת. האמת, בוא, אנחנו לא כל כך מזדרזים לשמוע את האמת, בסדר? אנחנו ימנים. אנחנו רק חיים בשקר כל הזמן. העורך הראשי פה רוצה שיחזרו אליו. אופיר מקודם דיברה על הבעיה שקיימת במשרד האוצר. תשמע, טרנר הייתה אישה, יש את אמונו של שר האוצר ישראל כץ, הגיע ממשרד התחבורה עוד בתקופתו. אם היא עוזבת, זה אומר שבכלל, כאילו, אתה יודע, המצב שם על הפנים, והשר לא נותן לשמוע מעבר לעמדותיו שום דבר. אבל אני יכול להגיד לך מעבר לזה, אם פליישמן אמר שעכשיו זה ההזדמנות למנות את הבכירים האלה במשרד האוצר, אז אני אומר לו, תנוח דעתך, הממשלה הזו וחבריה, בעיקר מהליכוד, לא יעשו שום דבר. נותן להסכים איתך, כן. ואתה או חבריך, אני לא יודע למי הצבעת בבחירות הקרובות, אבל תמשיכו להצביע לליכוד, כמו באמת, אתה יודע, אנשים שלא קולטים, שלא עושים בשבילכם שום דבר. מתי זמן האמת מגיע, ינון? בבקשה, הגענו אליך, כן. הגענו אליך, מרץ ואמת, כן, באמת. עכשיו דבר האמת מתל אביב, מכיכר הבימה בתל אביב. משמרות המהפכה ישר אליכם. ושאול מרידור לפניה, והחשב הכללי, וכל האנשים האלה, מבינים שוב, זה אותו נושא שדיברנו עליו קודם, שגם תקציב המדינה הוא בין ערובה לעובדה שמדובר פה בראש ממשלה שהוא נאשם במשפט שלו, ולכן, ישראל כץ, שכשר אוצר לא מעביר תקציב לאומי בזמן משבר, שאנשים פה באמת מותרים, עסקים נסגרים. הוא מדבר על דצמבר לשבוע אחד. לא, סליחה, יש את התחנות יציאה. הוא מדבר על תקציב 2021. הכל תחנות יציאה בשביל למנוע רוטציה. הכל מתנהל כמו שכונה, והכל בגלל נתניהו, ואנשים האלה מוכנים לשתף עם הדבר הזה פעולה, אז הם מתפטרים. השמאל אמר... זו האמת, מכיכר הבימה אשר בתל אביב, תודה רבה. האמת הגמורה היא שהשמאל אמר צריך להעביר תקציב ל-2021, כמה שיותר מהר, איזה מחדל שלא מעבירים. היום שר האוצר ישראל כץ הודיע שכבר בדצמבר הקרוב יעבור תקציב לשנת 2021, אז עכשיו הם מחפשים משהו אחר להגיד. הם לא זכאים לקיום ההסכם משום שהם בעצמם לא קיומנו את ההסכם עד רגע זה. הם בינתיים תוקפים את ראש הממשלה ותוקפים את הליכוד מבוקר עד ערב. הם מפרים את ההסכם הקואליציוני כמעט כל שבוע בכך שמצביעים נגד עמדות הקואליציה. הם פועלים למינוי בחירים בניגוד להסכם קואליציוני. כלומר, אתה אומר משפטית ההסכם, ההסכם הקואליציוני, הרוטציוני הזה לא קיים כי הם הפרו אותו. אז א', הם הפרו את ההסכם וכבר זו עילה מבחינתנו שלא לקיים אותו. שמע, זה מדהים, אני חייב להגיד לך, סליחה שאני מתפרץ. לא, תתפרץ חופשי, כן. אבל מי שהפר את ההסכם הקואליציוני בשלב הראשון היה ראש הממשלה בנימין נתניהו. הרי בהסכם הזה כתוב שחור על גבי לבן, שמה שצריך לעשות זה להעביר תקציב דו-שנתי לשנת 2020-2021. אוקיי? שני התקציבים האלה בחבילה אחת. פתאום בא נתניהו עם הקמת הממשלה והתחרט, החליט שלו. עכשיו יגידו לך בליכוד בגלל הקורונה ובגלל זה ובגלל זה ובלה בלה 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 בלה, אלף תירוצים. אבל הוא זה שהפר את ההסכם, ויפה מאוד שמיקי זוהר פתח את קמפיין הפריימריז שלו והוא יושב ראש קואליציה, אבל אני חושב שצריך לייחס לדברים שלו את החשיבות הנדרשת להם, אוקיי? כי אני לא כל כך בטוח שכל אמירה שיוצאת מפיו כמו שנוהגים לעשות זה מתואם עם בלפור או עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. אתה שואל אותי, יהיו בחירות בסוף השנה הנוכחית או בתחילת השנה הבאה בלי קשר לעניין הזה של התקציב, כי הממשלה הזו לא תשרוד את מלוא ימיה. אם כן, זה יהיה באמת ההישרדות הפוליטית הכי מרשימה בכל ממשלות ישראל לדורותיהן. כן, בבקשה, תל אביב. אני רואה שגם בירושלים יש אמת. אני רואה שגם בירושלים יש דבר אמת, אבל אופיר פה התחיל לדבר על זה. טוב, בני גנץ לא צריך להיות ראש ממשלה. אני חושבת שזה ברור לכולם שזה גדול עליו, זה ברור לכולם שאני לא חושבת שהוא מתאים להיות ראש ממשלה, אבל בנימין נתניהו, ראש הממשלה שנבחר על ידי 1.5 מיליון בוחרים בקלפי, חתם על הסכם קואליציוני עם אותו בני גנץ שלא מתאים להיות ראש ממשלה, בואו מבטיח לו. אז בגלל שהוא חתם, אז מי שלא מתאים להיות ראש ממשלה, יהיה ראש ממשלה של מדינת ישראל? הוא לא היה צריך לחתום איתו מלכתחילה, אבל הוא חתם. הוא חתם וצריך לכבד את זה. הוא חתם וצריך לכבד את זה. אני לא חושבת שמלכתחילה בני גנץ היה צריך להיות מועמד לראשות הממשלה, אבל מרגע שחתמו איתו, ההסכם הזה צריך להיות מכובד. פליישמן. לא, תראה, דבר ראשון, אני לא יודע. אני לא יודע מי יפר, ואני לא יודע, ואני גם... האמת שזה לא מעניין אותי. אני לא חושב שזה מעניין טוב. נו, באמת, איתמר, דחילק.
אוקיי, דחילק. אתה יודע טוב מאוד, נו, אתה איש של אמת. תגיד דחילק, אז דחילק. עכשיו שכנעת. זה היה אפשר, האמת, כל האמת. לא שאני בא להגיד, ואני אומר את זה בערבית, שתחיל כל המשבר הזה. נשמה, אני יודע ערבית יותר טוב ממך. תרגיע, תרגיע, יודע ערבית יותר טוב ממך. כן. מהרגע שהתחיל כל המשבר הזה. אני לא חושב שיש דבר יותר מכוער מהמריבות הפוליטיות הקטנוניות האלה של הפוליטיקאים, על מי אפר או לא אפר, כחול לבן נגד הליכוד, נגד מיקי זוהר, והוא נגד אופר שלח. מעניינים, היית אומרת אותו דבר אם גנץ היה מפר את ההסכם, כן? אין לי מושג מי אפר את ההסכם, וזה לא מעניין. אני לא יודע, חרבי פה נהיה לי מיניסטריון האמת, אתה מבין? זה דבר מזעזע, מה שקרה פה. שנייה, אני רוצה לסגור פה איזה נקודה. אוקיי, מהאמת, ינון, למי אני רוצה שאנשים יצביעו בבחירות? אתם מבינים שבאייטם הקודם דיברנו על אנשים שלא מצליחים לסגור בחודש? כן, אבל זה מה שאני אומר. יוסטון, יוסטון. מה הטענה שלי? למי צריך להצביע בבחירות הבאות? שאתה תמיד נוזף בי. להצביע? לא להצביע, כי אני לא מעניין אותי. אחי, אתה באובססיית ביבי, אוקיי? אני לא באובססיית ביבי. אני אומר לא להצביע. אתה יודע מה, רגע, תן לי לדבר. לא, שנייה, תן לי לדבר. לא, רגע, אם כבר פתחת את זה, אני מקבל תגובות באישי. תן לי להגיב, לא מעניין אותי מי מגיב לך באישי. אתה פונה אליי, אני משיב לך, אוקיי? אני כל הזמן אומר, אל תצביעו, כי הם כולם אותו דרק, הם לא מעניינים אתכם. אני לא מבינה בכל 5 דקות, אתה מזכיר את ביבי בהקשר שלי, בחיי. אבל העניין של בני גנץ, אני רק רוצה להגיד משהו אירוני, אוקיי? זה מי שהביא את בני גנץ לעמדה הזאת, זה אנשים שהם לא מחושפים מספינים, שאין להם את ביבי שיעשה. זה אנשים כמו אורי זקי, שהלכו והצביעו לבני גנץ, כי הם מסוגלים להצביע גם לבנט. אני הצבעתי למרץ, חביבי, אני לא הצבעתי לשום בני גנץ. למה? למי מרץ המליצו? תזכיר לי. בסדר, באחוז, נכון, ולכן רוב... איך אומרים אורי? זה חילה. ככה רוצה לבני גנץ. שמע, אני רוצה להעלות לך את הרייטינג, אני שבינו. אני... עכשיו, אפשר רגע לעבור לתל אביב? חברים, קודם כל, זה ברור שמי שמפר את ההסכם הזה, שהיה ברור, בני גנץ, באמת אוויל פוליטי, עצם זה שהוא נכנס עם הנוכל הזה להסכם, ועכשיו הוא כאילו מופתע. נוכל פוליטי ממדרגה ראשונה לכל הפחות, כל שאר הדברים הפליליים. כבוד ראש הממשלה שלנו, אנחנו לא מבזים פה בערוץ הזה. ניצחו אותו 3 פעמים, זה... אני אומר מה, אתם רוצים, תזמינו אותו, אל תזמינו אותי. אם הייתם מנצחים, הייתם בראשות הממשלה. אבל... שמעתי שיאיר לפיד רוצה שוב להטריל את המדינה ולנסות להקים ממשלה משותפת עם הרשימה המשותפת. אלה שעד לאחרונה הוא קרא להם הזועביז. אז זהו יאיר, שלא. יש לנו הרבה משותף עם ערבי ישראל, אבל אין לנו שום דבר משותף עם בלד ושותפיהם. אלה שבהסכם עם האמירויות הם היו בכלל נגד, כי הם בצד הפלסטיני. אלה שבכל הזדמנות הם בעד החמאס, בעד החיזבאללה, בעד אסד. אז יאיר, לנו יש עקרונות, אנחנו לא משנים אותם, ואני אגב בטוח שבבית לימדו אותך שגם לציונות ליברלית יש קווים אדומים. טוב, יש מחר, יש עתיד עושים אי אמון קונסטרוקטיבי, ככה קוראים לזה, שיאיר לפיד מסתובב ואומר שיש לו ממשלה חליפית וכל מיני, הוא מחלק תיקים וכל מיני דברים כאלה, אין לזה שום התכנות, כן? הספין השבועי. ששמענו. לא, זה אפילו לא ספין. ספין, אתה צריך איזה שמישהו יאמין בזה. זה אפילו לא מגיע לרמת הספין, אבל... אני אגיד לך משהו, כן, בבקשה. קודם כל מדהים אותי שכאילו צביק האוזר עם מינימום... אחוז החסימה מקבל כזה חשיפה על שטויות שנאמרות מפי, כן? אבל כן, מלא קריזמה. אבל קם משהו עוד מהנושא הקודם. כן, גזען, נכון. רגע, זקי, האמת מתל אביב, בכיכר רבין, תמתין רגע. אני חייב לומר אמת מירושלים עכשיו. כן, ברור. אני הולך להגיד את זה, ברור. קיבלו קולות, והפרו את האמון של המצביעים שלהם. אנשים שלא שווים את הקול של עצמם. מי שהצביע להם ולא ידע. אתה עכשיו משקר. הכי גרוע, אתה משקר. אני מעדיף את כהנה זה כל לא יום נכון. על צביקה האודר. איך אהוד אולמרט עושה עם האצבע ככה? אני גם עושה לך עם האצבע ככה. טוב. זה לא נכון, בגלל שהם התחייבו שהם לא יעשו ממשלה עם המשותפת. ומה שאתה עושה עכשיו זה לא נכון. אנשים שלא הצביעו למרץ ולא לעבודה וכל זה, אמרו, בגלל שבני גנץ הולך להוריד את נתניהו מכס השלטון, מכיוון שהוא נאשם... אבל התחייבו גם לא לשבת עם המשותפת. זה היה הנושא, כל הרזון דטרי. אורי, אורי, אני לא מאמין שאנחנו כבר בעיצומה של מערכת הבחירות לכנסת ה-24 ומדברים על ממשלה, אם המשותפת לא... לא תהיה ממשלה בישראל, אם המשותפת לא בתמיכה מבפנים ולא בתמיכה מבחוץ. דה למכור את הלוק של זה. אם זה היה, אם היו יכולים, היו עושים את זה. לא היו עושים את זה, אתה ראית שלא... אנדל והאוזר מנעו את זה. לא רק אנדל והאוזר, סליחה, למה לגנץ היה את האומץ לעשות את זה כרמטכ"ל לשעבר? לא, כן, כן, כן. לא היו יכולים, היו עושים את זה. כן, אופיר, בבקשה.
הסיפור מאוד פשוט, יאיר לפיד שרגיל לטוס לחול פעם בשבועיים, קצת יש לו זה, הוא קצת מתגעגע, אז הוא מנסה להביא את בריטניה לפה ולעשות איזה ממשלת צללים שתחליף את הממשלה האמיתית. אנחנו לא בבריטניה, 30 מעלות בערב, זה לא הולך לעבוד. אוקיי. אני לא מבינה למה אנחנו ממשיכים לדבר על זה, כי זה פשוט לא הולך לקרות, וכמו כל החלומות של יאיר לפיד, הוא לא נגמר הזמן. ולכן, נפנה עכשיו לפליישמן. זה גם זה לא הולך לקרות. אז אני אגיד לך, רגע, אורי, יש לי סיפור טוב. אורי, שנייה. יש לי משהו מעניין להגיד, אז אחרי זה תגיד את הדברים הפחות מעניינים. אני רוצה להגיד לך, זה מזכיר לי יאיר לפיד הזה, כן? אז זה שהוא הסתובב, אני ראש ממשלה וזה יהיה שר ביטחון. אני, אחרי איזה שבוע שהייתי באשפוז פסיכיאטרי, כן? אתה יודע, אתה יושב עם האנשים וזה, הכל אחד ספר מה הוא עושה. אני בדיוק אחרי שעבדתי איתך, אחרי שעבדתי עם בנם, אתה אומר, שמה, עבדתי אצל חבר כנסת, עבדתי אצל שר בממשלה, הציע לי ראש הממשלה לעבוד אצלו, וכולם מתקלים עליי וצוחקים, ואמרו לי, כן, כן, כולנו פה עבדנו אצל ראש הממשלה. זה היה יאיר לפיד. יפה, יישר כוח, מעולה. זה הזמן לצאת לפרסומות, נחזור אחר כך. תודה, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ש-10 זה עוד 22 דקות, והגענו לאירוע המרכזי של השנה. בבקשה. אנחנו מייצגים את הליכודניקים, אנחנו מייצגים 1.5 מיליון אנשים, טובים, צנועים, אוהבי הארץ. למה לקרוא להם חברים בארגון הפשע? ולכן אמרתי חד וחלק, ואני חוזרת על זה גם כאן, כל עוד הוא לא יתנצל, אני, ברמה הציבורית, בכל מה שקשור לאמירות ערכיות, וחינוכיות, יעשה את הכל שהוא לא יהיה המאמן, משום שהוא לא ראוי לכך. ברור שמבחינת סמכות ואחריות זה לא הסמכותי ולא אחריותי. לא, לא, אין קורונה, אין הפגנות, אין משבר כלכלי, אין כלום. ברקו אמר משהו ומירי אמרה זה, ועכשיו, בבקשה, פליישמן, תגיד את דעתך, כן. אני לא יודע, כי זה פשוט כאילו ברקו ומירי רגב. אני אוהב את שניהם ממש. אני אוהב את מירי רגב, אני חושב שהיא גאון. באופן כללי, כן, וברור שהיה פה כל משחק, קשת נהנית מהרייטינג, אופירה וברקו נהנית מהמריבה, מירי עשתה גזרת הקופון שלה לחבר'ה של הליכוד, אבל אני חושב שהיא טועה ברמה המהותית, כי אני רוצה את ברקוביץ' מאמן הנבחרת. הנבחרת שלנו היא כזאת פח, שלפחות תביא איזה מישהו שהוא יהיה שם, אז יהיה כל היום בלגן, ויצעק, ויקלל, ויהיה כיף במגרש. ואז היא תהיה עוד יותר פח. לא אכפת לי, גם ככה היא פח, פחות שיהיה מעניין. או לשים את מירי רגב מאמנת נבחרת ישראל, ואת ברקו שר החוץ, ואז אכל יהיה כיף לכולם. כן, תל אביב, אנחנו איתכם. טוב, אני חושבת שיש פה המון המון צביעות, בסדר? אם התוכנית של אופירה וברקו היא תוכנית שבה מדברים בשפה כזאת, אז כל גם האורחים יכולים לדבר בשפה כזאת. בעיניי, לא אנשי טלוויזיה ולא שרים צריכים לדבר ככה. אבל אם כבר מדברים ככה, אז כולם צריכים. ומה עם התוכן? רגע, והתוכן. זה הדבר הכי חשוב. היא נבחרה כדי לשקף מדיניות מסוימת. אם המדיניות שהיא נבחרה להוביל... קובעים את המאמן הלאומי לפי העמדה שלו לגבי ביבי? לא, אבל אם... אבל כן קובעים את המאמן הלאומי לפי איך שהוא מתנהג לעם. ואם... מי בכלל שתגיד אם הוא יהיה מאמן לאומי או לא? זה קשור. היא לא יכולה, והיא גם הבהירה היום שאין לה סמכות לקבוע לבד. אבל יש לה את הסמכות להתבטא בנושא. ויש לה את כל הכוח להגיד אתם יודעים מה. והיא יכולה, ומצופה ממנה אפילו, להגיד אם הבן אדם הזה לא יודע לכבד חלקים נרחבים מהעם, אני אעשה כל מה שאני יכולה כדי שהוא לא יהיה בתפקיד ממלכתי, וכל הכבוד לה, וזה מה שצריך לעשות. דבר האמת מתל אביב. כן. אוי, נו, באמת. אז ככה, קודם כל, זה יצירת הודעה פה. אני מזכיר את הקלטות נתן אשל, בשיחתו הלג'דלי, מה שנקרא לכאורה, עם רונן צור. תזכיר לנו גם שוחד, מרמה והפרת אמונים, לא הזכרת מזמן. נתן אשל אמר בפירוש שמירי רגב... היא המובילה בקו שהוא עידוד שנאה ופירוד וכל הדברים האלה, היא החיילת המצטיינת בנושא הזה. חשבתי שאסור להקשיב לנתן אשל, כי הוא מטריד מינית והוא מושחת. וגם בדרך הסית נגד מזרחים, אבל זה היה נתן אשל. עכשיו, יש לי שתי מילים שמסבירות מאוד טוב למה מירי רגב יצאה עכשיו. שתי המילים האלה נקראות אוסנת מרק. כן, אולי יש פריימריז בליכוד עוד מעט. יש פתאום מישהי שמתחרה על ה... באיזה עולה אסנת מרס אפילו מתקרבת למירי? תני לי לצעוק את הבונה של המין הנשי. אתה בחיים לא היית מעיז להגיד את זה על חבר כנסת. למה שלא תגיד שהם באו לבושות באותו צבע? אני אגיד את זה ועוד איך. אני אגיד את זה ועוד איך. ואוינו בחייך פליישמן. לא, זה כל האמת, זה לא יכול להיות פוגע. אני לוקח את זה ומעלה את זה בדודי אמסלם ומיקי זוהר. כיף.
מי המועמד המתאים או המתאימה ביותר לכהן כנשיא או הנשיאה של מדינת ישראל. חבר הכנסת לשעבר יהודה גליק במקום האחרון מבין המועמדים עם 3%, השר לשעבר פרופסור שמעון שטרית עם 5% מקולות הנשאלים, שר הבריאות יולי אדלשטיין זכה ב9%, שר הכלכלה אמיר פרץ במקום השלישי עם 10%, ראש הממשלה בנימין נתניהו במקום השני עם 23% מהקולות, במקום הראשון בפער ניכר 50% מהנשאלים ענו כי המתאימה ביותר לתפקיד נשיאת המדינה היא כלת פרס ישראל מרים פרץ, אמם של חללי צה"ל סגן אוריאל פרץ זיכרונו לברכה שנהרג במערב בדרום לבנון, ורב סרן אלירז פרץ זיכרונו לברכה שנהרג בהתקלות עם מחבלים ברצועת עזה. טוב, יש לנו זוכה. תשמע, אני חייב להגיד לך, ינון, שאני חושב ההפך הגמור מחצי מצופי ערוץ 20. לא, לא, זה לא קשור לצופי ערוץ 20. אה, זה סקר... סקר אובייקטיבי. אובייקטיבי, אוקיי. כולל שמאלנים. מרים פרץ לא מתאימה לכן כנשיאת מדינת ישראל, מסיבה מאוד פשוטה. רובי ריבלין הציב פה סטנדרט שהפך את מוסד הנשיאות לאיזשהו מקום של פוליטיקה. וסליחה, אני אומר את הדברים בציניות, כן? כאילו... תפקיד פוליטי, מה זאת אומרת? מה זה תפקיד פוליטי? לפני ריבלין, אתה זוכר, אני שנייה עכשיו אעבור לדבר ברצינות, אוקיי? אני חושב שאין מתאימה ממרים פרץ לקחת את התפקיד הזה אחרי שהפכו אותו להיות פוליטי בצורה הכי צינית שיכולה להיות. נשיא שמתערב פעם אחר פעם באימותים פוליטיים בין מפלגות בישראל, בין אישים פוליטיים בישראל, ולקחת את התפקיד הזה ולהפוך אותו לחזרה להיות ממלכתי, מאחד, כזה ששומעים בעיקר על דברים שמאחדים את סבות העם שלנו ולא מפלגים אותנו, זה הכל. וסליחה ומראש שלא הבנתם את הציניות שלי, אני יותר לא אשתמש בה. כן, הבנו בבקשה, את הציניות שלך, היא מצוינת, אבל אני באמת חושבת שמישהו צריך להגיד את זה. מוסד הנשיאות בישראל הוא מוסד מיותר, שעולה למשלם המיסים הישראלי מיליוני, אם לא יותר, שקלים בשנה. זה בית גידול של פוליטיקאים כושלים שמחפשים לאן לקחת את הבושה שלהם והולכים לבית הנשיא. אפשר לבטל אותו ואף אחד לא ישים לב, ללכת לתקסים בכל מיני מקומות בעולם, גם שר החוץ יכול, וסגן ראש הממשלה, אם יהיה כזה יכול, ויושב ראש הכנסת יכול. אין שום דקה למוסד הזה okay. היום, אורי, ולמרות שמרים פרץ אישה מדהימה. אני אשמח. בבקשה. קודם כל, אני חושב שרובי ריבלין, בניגוד למה שחשבתי, הוא נשיא מצוין. לא, איזה הפתעה. אני שמח מאוד שאישה מורה, קודם כל, באמת, הגיע הזמן שיהיו נשים כן. בכל התפקידים. גם שהיא מזרחית. היא גם אישה וגם מזרחית, תגיד. זה גם מצוין. היו נשיאים כבר מזרחיים, אישה עוד לא הייתה, ולכן זה דבר חיובי. אורי, אני רוצה להבין... זאת תהיה הפעם הראשונה, 20 שנים שאנחנו קיימים, שאנחנו מוחקים מישהו. קבענו לעצמנו להפיג את המתחים בעם, להקהות את הכיתוב, להרבות אחדות, ויהוד ברק עושה בדיוק ההפך. טוב, זה סם בן שטרית, נשיא הפדרציה המרוקאית, שמחקה את שמו של ברק מספר הזהב שלה. כן, בבקשה, אורי. צודק. יקית, אשכנזי, לא? כן, אשכנזי טהור, למרות שזה אדם כזה. אז היה מוחלטת. לא, אוקיי, לא נראה לגמרי אשכנזי, אבל בסדר. כן, בבקשה, בתור המזרחי של הפאנל, תגיב ראשון. בואו, כל האמת פה, המוסריון העליון פה. אני מסרי, אני לא מרוקאי, אבל אני חושב שזה הזיה מוחלטת. עם כל הכבוד, אתה מייצג את כל עולי מרוקו בישראל, כביכול, מתיימר לייצג אותם. מה אתה מכניס את הדברים לנושאים פוליטיים? שמת אדם שהוא אדם פוליטי, אתה לא אוהב את העמדות שלו, מחר יבוא איזה מישהו במקומך, יוציא את, אני לא יודע מה, את בגין? נו, באמת, רגע, אז לא הבנתי, אז היה בסדר להכניס אותו? אם זה ארגון של יוצאי את מרוקו, אז שיהיה יתדק בהתאם, אז השטויות האלה. לא הבנתי, אז היה בסדר להכניס אותו לרשימה, כי הוא בן אדם פוליטי, אבל זה לא בסדר להוציא. אולי הכניס עוד הרבה אנשים אחרים. אני לא יודעת, היא לא יודע מה זכה באמת אהוד ברק, שהוא נכנס לספר הזהב. וואנס הוא שם, אתה מוציא אותו בגלל פוליטיקה, מה זה השטויות האלה? תודה לכם, תל אביב. הוא לא הוציא אותו בגלל פוליטיקה, הוא הוציא אותו כי הוא מלהג ומפיץ שנאה. כן, פליישמן. תחיק אותי. מה אני אגיד לך? כאילו, הם צודקים. במהות הם צודקים. למה? כי אהוד ברק, הוא קצת יצא מאיזון, והוא מדבר... אבל זה קשור למרוקאים. מדבר בצורה... אז קשור למרוקאים. למה זה קשור למרוקאים? כי אני חושב שאולי האנשים האלה, אני לא מכיר שומע את כולם, אבל האנשים האלה אולי חושבים שאהוד ברק, הכעס שלו ומה שהוא מנסה לעשות,
הוא לא מכוון לא נגד נתניהו ולא נגד הימין ולא נגד סמוטריץ', אלא הוא מכוון נגדם, והם מייצגים פה איזשהו סנטימנט, אפשר להתווכח אם הוא נכון או לא. ישראל השנייה. שאפשר להתווכח אם הוא נכון או לא, אבל אני חושב שזה הסנטימנט של הרבה מאוד אנשים. הרבה מאוד אנשים. הוא עשה סקר אצל, בקרב יוצאי מרוקו, מה זה השטויות האלה, באמת? לא הבנתי, מה קשר לסקר? אני לא יודע, בניגוד כאילו לכל חברי הפאנל, זה לא מעניין אותי, אני ידעתי שיש ספר הזהב לפדרציית יהודי מרוקו, אז בסדר, אז היום נודע לי שיש ספר, שהיה שם את אהוד ברק, שיצא משם אהוד ברק, ולא הבנתי, איך זה משנה לי בדיוק את החיים כשאני מתעורר בבוקר וכשאני הולך לישון בערב, ובדיוק כמוני שאר אזרחי מדינת ישראל. תשמע, אהוד ברק בעיניי, הוא אדם לא רלוונטי, בסדר? הוא מצייץ בטוויטר, וזה רלוונטי לבועת הטוויטר, שהיא מייצגת מאוד אחוז קטן מכלל הציבור הישראלי. וייטר אומרים ביידיש, יאללה, אז מה זה מעניין? מה זה וייטר? תמשיכו הלאה. תתקדמו. כן. אוקיי. אורי, אתה רוצה להגיד עוד איזה דבר מה, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה? לא, אני חושב שזה, שוב, זה שטויות. הנה, אבל עכשיו למדנו שיהיה ספר זהב של יוצאי מרוקו, זה כבר... הנה, ועכשיו שמענו על אהוד ברק, פעם ראשונה בחודשיים האחרונים. בוא נגיד ככה, בסדר, אפשר להסכים על הכל. תראו, אהוד ברק הופיע בשני ספרים. אחד, ספר הזהב של מרוקו, והשני, הספר של ג'פרי אפשטיין. היה עדיף שהוא לא יהיה בשניהם מלכתחילה. גם של בן כספית. בן כספית כתב עליו שני ספרים. שתדע. אוקיי, וייטר. מחר שוב מבחן לבגץ, לאחר שיחזבו פעם אחר פעם, שופטי העליון יצטרכו להחליט האם להרוס את ביתו של המחבל שרצח בפתח תקווה לפני כחודש את הרב שי אוחיון השם יקום דמו. אלמנתו של הרב אוחיון אמרה היום, אנו מקווים ורוצים להאמין שהצדק ייעשה ובית המחבל יארס. זוהי חובתה המוסרית והערכית של מדינת ישראל לדאוג לביטחון תושביה. טוב, האמת שזה כאילו דמיוני שמשפחות שכולות צריכות להיאבק על הדבר הזה. לפני שבוע, לפני כמה ימים, החליטו בבגץ לא לעשות דיון חוזר על הבית של עמית בן יגאל, זכרו לברכה, שהחליטו שלא יהרסו אותו. עכשיו יש דיון בעניין הזה. הרצל חג'אג' אגב, האב השכול, ביקש להזכיר שהם מחר עושים הפגנה מול בגץ בדיון הזה. מישהו רוצה להתייחס לסוגיה אני הזאת? אני אשמח. דבר האמת מתל אביב. וואי. אני אגיד לך משהו, ינון. העובדה שבכלל אפשר להרוס בתים של רוצחים מתועבים, זה מוכיח את מחבלים. מה שאתם כל הזמן טוענים שאין. מחבלים, טרוריסטים, רוצחים מתועבים. יפה. זה, אתם טוענים שאין כיבוש. אז קודם כל, עובדה שיש כיבוש. כי אם הדבר הזה מרתיע, הוא גם היה מרתיע רוצחי נשים בתל אביב, או בפתח תקווה, או בבת ים. זה סוג שונה שלך, המניע שונה. מה זה חשוב מהמניע? אם היו הורסים, אז יכול להיות שאנשים היו חושבים קודם כל. כי יש דברים שמשפיעים על מניעים מסוימים ולא על מניעים אחרים. מעבר לזה, הסתה הזאת נגד בגץ. כל מקרה נבחן לגופו. אני לא יודע מה קורה שם, אם יש אנשים בלתי מעורבים שלא תמכו באקט הזה, או כן תמכו באקט הזה. מערכת הביטחון עצמה, כשהיא הייתה לא פוליטית, היא אמרה שהריסת הבתים האלה רק מעודדת אלימות ולא מורידה אותה. בוא'נה, אתה יודע, אתה מזכיר לי את שלי יחימוביץ' עם אותו ציוץ ידוע, שכשהיא ישבה בוועדת חוץ וביטחון בכנסת במשך שנים, היא כתבה שכל גורמי הביטחון אמרו שזה לא יוצר הרתעה בכלל. ואתה יודע, ואז קפצו כל חברי הכנסת שישבו איתה באותה תקופה בוועדה, ואמרו, תקשיבי, גורם אחר, גורם ביטחוני אמר שהריסת בתי מחבלים, שנייה, לא הפרעתי לך באמצע, אל תפריע גם לי. הריסת בתי מחבלים יוצרת הרתעה, ועוד איך יוצרת הרתעה. ואתה יודע משהו? אתה בא ואומר שאתה לא יודע מה עם בגץ, ואולי יש שם כל מיני דברים, גורמים בלתי, כל מיני שטויות ושיקולים. תשמע, כשפעם אחר פעם, שבוע שעבר דחו דיון נוסף בהריסת ביתו של המחבל שרצח את עמית בן יגאל, ומחר בכלל עצם קיום הדיון של המחבל שרצח את הרב שי אוחיון, אני אומר לך שזה מגמה, זו מדיניות, קשה להתעלם מזה. גם אנשים שהם לא מבינים אג'נדה במשך שנים נגד בית המשפט העליון, כבר לא יכולים לעצום עיניים מול הדבר המטורף הזה. סליחה? מי צייץ? אוקיי, תמר זנדברג צייצה 250 שריפות בכל הארץ במה שמוגדר על ידי נציב הכבאות חריג באמצע אוקטובר. מי שימשיך להתעלם משינויי אקלים ימשיך לא להבין למה זה קורה, וגרוע יותר, ימשיך לא לעשות מה שצריך עכשיו. תגיד, מר זקי, אתה יכול להסביר לי איך שינויי אקלים משפיעים רק ביישובים יהודיים? אני לא חושב שזה רק בשביל יהודים. בנוף הגליל אגב גרים
מאות ועשרות אלפי ערבים. זה ממש לא רק ליישובים יהודיים. אני מבין שארדן נסע, אבל המורשת שלו נמצאת פה. טרור ההצתות וכל הדברים. תעשו לטובה. טוב, בניגוד אליך, אני גרתי בנוף הגליל. כולנו מרגישים את החום האדיר שיש פה, שלא נדלו בספטמבר, הכי חם אי פעם. למה זה קורה? אוקיי, סבבה. בניגוד לחברי הפאנל הנכבדים, אני גרתי בנוף הגליל. ואין שם ערבים? ויש מעט מאוד בשכונה אחת. על מה לדבר? יש שם מקום 50%. שקרובה לנצרת. איפה אני לחיה? שכונה שאני גרתי בה. מאז שעזרתם, כולם באו כנראה. סבבה, אוקיי. חוץ מזה, שמשמח לראות שהמציאו שם חדש. קודם זה היה צעירים, אחרי זה לא מזוהים, אחרי זה רעולי פנים, עכשיו זה שינוי אקלים. נציבות הכבאות אמרה במפורש שכנראה שחלק מזה היה שריפות מכוונות, אז עם כל הכבוד לשינוי האקלים, אולי כדאי שנפסיק להכחיש גם את המציאות. גם בסביבות לקליפורניה זה איזה ערבי מלא יודע איפה, ופה היה זה... למה יובל? את יכולה לדבר, אופיר. אני היום רוצה רק לציין מחווה קטנה ויפה שעשה יעקב אלון אתמול בטוויטר. אדם בשם שאול זוארץ צייץ, שלום בן כספית, לצערי השבוע לא אשמע את הטור שלך, זה מצוין. והסיבה היא אין לנו ספריית העברים ואת הקראת העיתונים, ביבי סגר אותה עד סיום הסגר. זה לא חיוני, משהו קטן שלא רואים. ויעקב אלון ענה לאדם הזה, באמת זה יפה, שאול, שלח לי את המספר שלך בפרטי, אני אקריין לך ושלח הקלטה, באמת, במקום שאין לי שיהיה איש. כל הכבוד ליעקב. לא מפתיע אותי שעברים קוראים את הטור שלך. אחי ואחיות שלי, הטוויטר זאת זירה בוערת, כמו זירת גלדיאטורים, אבל זה לא החיים עצמם. מה שאתה אומר בטוויטר, אתה לא יכול להתייחס ככה לאנשים. בזמן שהייתי מאובחן קורונה, ובאמת פחדתי ממש, היו כמה אנשים, לא רבים, רבים, הרוב הגדול אמרו לי, תהיה בריא ותרגיש טוב, אבל היו לפחות שתי דמויות מרכזיות בתקשורת הימנית שפשוט עשו עוול אדיר, ולמה? כי התייחסו אליי ברבים, אמרו אתם ואתם ואתם, חבר'ה, אני בן אדם, יש ימנים, יש אנשי שמאל, כולם בני אדם, תתייחסו אליהם כמו בני אדם, לא כמו בטוויטר, הטוויטר זה לא החיים. מחר מושב החורף של הכנסת, ישיבה מאוד מאוד חגיגית עם הנשיא ריבלין ונתניהו וראש האופוזיציה יאיר לפיד, אבל בחייכם, תעשו לנו טובה וגם לציבור. באותו יום שאתם פותחים את מושב החורף של הכנסת, תסגרו אותו. במקום לחכות איזה שלושה חודשים לריב ביניכם על חשבון הציבור ולעשות כל מיני קטטות כאלה בכאילו שאתם עובדים למענו, פזרו, תלכו לבחירות ואולי יום אחד תקום פה ממשלה נורמלית יותר. היום היה אמור להיות יום הולדתו המאה של סבא האהוב שלי, משה דיין. הוא עלה לארץ בשנת 71 מתוך ציונות ואהבה אמיתית. היום הזה אני רוצה שנסתכל גם על אלה שעלו בתקופת הקורונה לישראל מתוך אותה ציונות, מתוך אותה אהבה. בזמן שאנחנו מדברים על הפגנות, על העסקים הקטנים, הכל חשוב. אל תשכחו שהאנשים האלה עלו לפה לבד. הם נמצאים לבד בסגר הזה. תתקשרו אליהם אם הם שכנים שלכם. תלכו, תדפקו בדלת, תדאגו להם. הם ממש ממש לבד עכשיו. זהו זה, תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, תודה ליאקי אדמקר, תודה לאופיר דיין ולאורי זקי שם בתל אביב, תודה שהייתם איתנו. אנחנו בעזרת השם נהיה פה מחר בשעה 21:00, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח בהבימה בתל אביב, שם איפה שאתם נמצאים, עושים שם החילופים וכל הדברים האלה, אז שיהיה לכם המשך, ערב טוב, נצא להפסקת פרסומות ונמשיך בשידורים, צ'או ביי, להתראות, אוהב דקל, ביי.